ראי ראי שעל הקיר, מי הקיבוץ הכי יפה בכל העיר? העולם! שנים רבות קיבוץ השישים היה הקיבוץ הכי מקסים, אך השנה מלאו לקיבוץ גת 70 שנה, והוא הקיבוץ הכי שווה בתנועה. ודאי נפלה איזו טעות. עכשיו תגיד לי ברצינות, ותמהר, אני נטרפת. נכון, אצלי טובה יותר הרפת? לך רפת חביבה, אבל בגת יש רפת שחבל. הרפת שלנו היא בין הגדולות בארץ, היא נמצאת במדרג השני של הרפתות. יש לנו בערך 650 פרות, עוד 500 עגלות לגידול, עוד 60 עגלים שגדלים פה, סך הכל למעלה מ-1,200 ראשי בקר. רפת דרום מייצרת 7 מיליון ליטר כמעט בשנה, לכן הייתה לנו שנה מצוינת, ואני מקווה ששנה הבאה תהיה שנה טובה לפחות כמוה, בתנאי שאנחנו נשתה כל הזמן רק חלב ישראלי, בלי יבוא. יש לך מזל שאני לא מקללת, אולי הראייה שלך קצת מעורפלת. עכשיו תגיד ותיזהר, למי מפעל מוצלח יותר? בגת יש מפעל מדהים, גדול, פורח ומרשים, אין על מה לדבר, גניר מפעל מוצלח יותר. מוצלח קודם כל, כי אנחנו מוכרים היום למרבית מדינות העולם, כ-45 מדינות במספר. הוא גם מוצלח, כי המותג פרימור עקף היום את כל שאר המתחרים, והוא היום המותג המוביל במחירות בארץ. אנחנו היום במהלך להיות ירוקים יותר, הקמנו גם מפעל לטיהור שפכים בעלות 12 מיליון שקל, כדי לדאוג לאיכות הסביבה. עקומה, חתיכת זכוכית, אצל מי מערכת החינוך הכי איכותית? זה ברור כמו שמש בשמיים בהירים. למערכת החינוך של קיבוץ גת אין מתחרים. סיפרו לנו ששמנו הולך לפנינו. עם גדלת הקיבוץ גדלה המערכת, ו-80 ילדים הם ילדי גת, מתוך 130 ילדים שיש היום במערכת, והצוות מדהים, והילדים מקסימים. רק לראות מאחוריי את כל הילדים שהם פשוט מספרים לנו מי אנחנו. קיבוץ גת מעצבנים, בגללה מתמלאת עם מלא חצ'קונים. אני הופכת לבדיחה. מצאתי! אולי האדמה אצלם צחיחה? האדמה בגת פוריה במיוחד. פרדסי הדרים, רימונים ושקטים. שנת ה-70 של קיבוצנו גת, החקלאות מפוארת ויפה מתמיד. הגידולים שלנו מונים בין היתר כותנה, רימונים, שקדים. שקדים, רימונים, כמובן הכי טעימים שיש באזור, יותר טעימים של קיבוץ הסיסים. המים שאנחנו משקיעים בהם מים ממוחזרים. בקיצור, אין עלינו. חייב להיות איזה דבר! מה עם הכל בו? נהדר! והבריכה? ססון בשמחה. וחדר אוכל שבגת? חדש, נעים, פשוט נחמד. ודאי, איפה לבלות? באיצו בר יש הופעות. ודאי, ישנו איזה לכלוך, מרחבה, איזה סכסוך. בגת הפכה הרחבה למשפחה ממש טובה. הנוי? הנוף? הכביש האפור? הכל שם נפלא. אולי תפסיק כבר לחפור. הבנתי, זה מקום מדהים. אבל רגע, מה עם האנשים? ראי ראי חתיכת טיפש, איפה האנשים הכי טובים שיש? עכשיו תגידי את. הגעת!
לאחל לקיבוץ שנה טובה. שנה טובה. שנה טובה לכולם. שנה טובה. שנה טובה לכולם. שנה טובה. שנה טובה. שנה טובה. שיהיה שנה טובה לכולם. שנה טובה. שנה טובה. שנה טובה. שנה טובה. שנה טובה. החלטתי פה לבוא לגור, כי כאן הכי טוב, זה ברור. תעשי לי טובה, תגידי לי רק, אולי יש לך להכיר לי איזה רווק. Pretty woman, walking down the street. Pretty woman, the kind I like to meet. Pretty woman.